שלום, אנחנו בערכים של הפלא יועץ, הרב אליעזר פפו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הכין לנו אנציקלופדיה בכרך אחד. כן, ראיתי שיש כאלה שעושים אותו בשני כרכים. אנציקלופדיה של א' ב', ערכים בנושא עבודת השם. אחד הדברים שהוא מביא, וזה מה שנראה היום, התבודדות. כמובן שאנחנו יודעים שיהודי לא יכול להיות אדם בודד. לא אדם בודד. הוא חייב להיות בציבור. תורה לא יכולה להתקיים בלי ציבור. מדינה, חברה, מניין, כל דבר. ציבור. אלה הם הדברים היסודיים שאנחנו מדברים עליהם כשמדברים על חלק מהמס... אבל גם האדם שהוא חברתי, שהוא כללי, שהוא ציבורי, יש לו את העניינים הפרטיים שלו. אין דבר שהוא גלוי לעיני כל, וגם האדם צריך רגע לשמור את עצמו כדי לבדוק מה קורה איתו. אני יודע שאין לנו זמן לזה. רק רוצים רגע לחשוב על משהו, יש לנו כבר איזשהו קריאת כיוון, וואטסאפ, אס-אמס, משהו בדומה, שמפריע לנו, כן, להתייחס אל עצמנו בכובד ראש. אבל בכל זאת צריך. אומר הרב פלא יועץ, התבודדות. ההתבודדות היא הכנה הנכונה לקריאה הנאמנה ללון בעומקה של הלכה. לא תוסיף תת כוח להבין על דבר על בוריו ולדון דין אמת לאמיתו. וגם מאבן הראשה לסדר קדושה לחשוב מחשבות תאורות. וחשב עם קונהו, חשבונו של עולם, והתעוררות רשפי אהבה ויראה, והשיג הידו כשאין הדבר מטריד. כשלא מטריד את האדם משהו, יושב לבד במקום. עוד פעם, זה לא הנהגה לכל היום, זה הנהגה של זמן קצר ביום. שאדם צריך לשבת עם עצמו. חשבון. גם כשסוגרים את החנות, יושבים לעשות את הסיכום של היום. איך יושבים? כשכל הציבור עומד על הראש? לא. כשהחנות שקטה, כשכבר אין לי קליינטים, הקונים הלכו. אני יושב בשקט עם עצמי ובודק מה היה לנו. מה היה היום ומה אני מתכונן למחר. וכן לשפוך שיחה, לדרוש סליחה, נוכח פני השם, צריך מנוחה. אלא זאת, טוב לגבר שייחד לו בית מושב, שיהיה לו לבדו ואין לזרים איתו להתבודד שם, ללמוד ולקנות סדר קדושה. ואם אין לו אלא בית אחד עם בני ביתו, חדר אחד בבית, יקום בו עוד לילה כשכולם ישנים ויתבודד עם כולו. כי בשעה אחת של התבודדות, יוכל ללמוד ולהבין ולקנות סדר קדושה יותר טוב מיום שלם. והתבודדות הוא גדר גדול לשמור לפי מחסור מחתו בלשונו. הוא כבר התנחסי מנה. נכנסה, כתוב, בד קודש ילבד. המיישרים אורחותם, אפילו בעומדם בקהל עם וברחובות קריה, מתבודדים בדעתם ממקונם, ועל יתרידום חברתם. כמאמר המשורר, בעומדי תוך כהלכה צור לרומם, לך אכרע וקוף ראש וקובע. כלומר, שאל יתרידוני חברתם. הרבה פעמים אדם יושב עם אנשים, הוא לא מצליח לכלל לזוז. אבל אם הוא יודע שיש לו זמן שהוא יושב לבד, הוא יכול לבודד את מחשבותיו, גם כשהוא יושב עם אנשים אחרים, הוא יכול לעמוד על שלו. כי הוא רגיל לנתק את עצמו לאיזשהו רגע מהסביבה. ואז גם כשאנשים באים ומנסים להפנות את השיחה למקומות מסוימים, הוא עכשיו במקום אחר. כמו שכתב בספר חסידים, אשרי המגיע לידי מידה זו, מה טוב חלקו? מה נעים גורלו שתמיד עסוק במצווה. במה? ליראה ולאהבה את השם הנכבד והנורא ולדבקה בו. וזה כלל גדול בתורה, מעלת הצדיקים הוא שהולכים תמיד לפני האלוקים. וזה שורש פורה פרי צדיק עץ חיים למחזיקים בה. וגדר לזה להיות שח עיניים. ומתוך כך זכור יזכור לסע לבבו אל כפיים, אל אל בשמיים. צדיק יבחן ויראה כי נכון הדבר ליראה ולאהבה. ומצווה גוררת מצווה. זאת אומרת, בסופו של דבר, הוא יוכל לבוא ולראות עבודת השם שלמה מתוך זה שהוא לוקח לעצמו איזשהו זמן, אני עם הקדוש ברוך הוא. אני ברגע זה לומד דבר בלי שאף אחד מפריע לי. אני יושב עכשיו לעשות חשבון יומי, חשבון שבועי. כן? איזשהו זמן קצר. שבעזרת השם נזכה שיהיה לנו את הזמן לעצמנו, כשיש לנו זמן לעצמנו, יהיה לנו גם זמן לאחרים. כשאין לנו זמן לעצמנו, אין זמן לכלום. זה חשבון גדול. בעזרת השם שנזכה לו. כל טוב, שלום.